רבותיי, תדעו לכם, אני רק אגיד לכם משהו אחד. אני פגשתי כרגע מישהו, דיברתי איתו, אומר, אני מצביע ליכוד. אמרתי לו, טיפש. אתה מצביע ליכוד? ש"ס זה ליכוד. ש"ס הולכים רק עם ביבי. שהצבעת ש"ס, הרווחת את כל המצוות שיהיו, את כל המבנים התורניים, הכל זה שלך. שהצבעת ליכוד, הצבעת מפלגה חילונית. עם כל הכבוד לביבי, חבר'ה, ביבי לא דתי. מפלגת הליכוד זה מפלגה חילונית. גם היא תומכת בדברים שהם נגד ההלכה. תדע לך, הצבעת להם, כל מה שהם יעשו במשך השנים של הממשלה, אתה שותף לזה ואתה תענש על זה. ומאידך, שהצבעת לש"ס, קיבלת גם את ביבי את הימין, וגם קיבלת זכויות על כל הדברים. מה ההיגיון? מה ההיגיון, רבותיי? כל אחד מאיתנו צריך להרגיש בשעות האלה הרגשה והגורלית, לא רק על עצמך, לא על עצמך, על האחרים. טלפון. רבותיי, מחר הטלפון שלך, אתה תופס אותו, הלו, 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 רבותיי, מי שאוהב את השם באמת, אני אומר לכם, מי שבאמת אוהב את השם, לא סתם רקד בשמחת תורה, טוב לי תורת פיך. אתה באמת אוהב את התורה? אל תשקר, אם אתה אוהב את התורה ואתה רוקד איתה, התורה בצער.